בשביל שתתגלגל, כולם יודעים, כל אישה יודעת את זה, וכל אדם שפעמים נמצא במטבח יודע, נמצא לבשל ביצה, לדעת התבשלה או לא התבשלה, לוקח ומגלגל אותה. אם מתגלגלת מהר, סימן שהיא כבר קשה. אם לא מתגלגלת מהר, סימן שעדיין היא לא כל כך קשה. ויש אומנים יותר, מגלגלים את זה על החוט שלה, לא על הרוחה שלה, על החוט, ואז הם מבינים, רואים אם זה מתגלגל או לא מתגלגל. או כמו שאומר רש"י במסכת ביצה, אדם יש לו מיטה, ומיטה עקומה ככה, חסר לה חלק ברגל, לא הרבה, אז על זה נגיד דוגמה 5 סנטימטר ברגל אחת. אז כתוב מותר להכניס ביצה מלמטה ולשבת על המיטה. אז אומר רש"י, ביצה בעומד. מראים עצים ביצה בשכיבה של הביצה, תשבר. אז שהיא בעומד, אפשר לשאול עליה. שכך החשיבות של הדבר. ועוד דבר, יש, אם אדם פותח ביצה, מעיקר הדילי נקרא מדבר, ורואה בפנים דם, אז יש הבדל אם זה דם על הצהוב, או על הלבן, על החלבון, או על החלמון, אבל יש בפנים דם, ואם יש דם, אז כבוש כמבושל יאסור לך את כל הביצה, לפני שאתה מבשל אותה. אלא מה, כשהביצה היא סגורה, אז אין בה אוויר. וכשאין אוויר, אז זה לא נהפך לכבוש. והסימן לכך, אם אדם יעשה מלפון כבוש, ישים את זה בתוך צנצנת, בבית שלו, חצי בצנצנת, או 3/4 צנצנת. אז אם הוא לא יטפל בזה, אחרי שבוע, שבועיים, כבר הכבוש יהיה רך, לא יהיה ראוי לאכילה. אבל אם זה בתוך קופסה סגורה בלי אוויר, אז זה יכול להישאר הרבה זמן. כלומר, האוויר הוא גורם לכך שיהיה הכבוש יותר מהר. אז הגמרא אומרת כך, לא נותנים ביצה בצד המחם בשבת בשביל שתתגלגל. אומר רש"י, תתגלגל, אז תתגלגל שתצלה קצת. זאת אומרת, אפילו קצת התבשלה, שאפשר כבר לגלגל אותה, למרות שלא הייתה ביצה קשה, זה כבר אסור. והגמרא שואלת, אם היה לי הוא גלגל מאי, אם באמת בישר אותה באופן שתתגלגל, מה יהיה הדין? אז הגמרא אומרת, גלגל, חייב חטאת. פשיטה, אסור לך לבשל בשבת, בישל מאי, חייב חטאת. למה הגמרא שואלת פה גלגל מאי? אלא פה בא לשמנו חידוש, אף על פי שאדם הביצה לא התבשלה כל צורכה ולא נהייתה בצו קשה, אז גלגל מאי. למשל, אדם יבוא ביום שבת, שכח שבת, והדליק את התנור שלו והכניס לפנים לחם שיפה. אז הדקת התנור, עוון, איסור. כשיפה הלחם, יעבור איסור אופה. האם חייב אדם השני לפתוח את התנור ולהוציא את המגש עם הבצק שלא יהיה אפה? אז היום ודאי פשיטה שמותר. אבל מדברים על זמנם שהיו תחים את זה בתוך התנור, את הלחם, כמו הלחם של אש תנור שתחים אותו בתנור. אז אם אדם השני חייב להוציא את ה... לרדות את הלחם, אם אומרים לאדם תעשה עוון קטן בכדי שחברך לא יעשה עוון גדול, אז הצפות והגמרא דנים בזה, אם אומרים לאדם חטא בכדי שיזכה חברך, אם זה בשגגה, אם זה במזיד, יש הרבה נפקא מינה בדבר הזה. אז אם אדם למשל ראה שחברו שכח, טעה, שם על הגז ביצה לבשל אותה, אז אם אני חייב מיד להוציא את זה, לפני שהייתי בשל,
כאן איתו לרשע בימות. יעשה מה שיעשה, מה אני אכפת ממנו? לא, לא, לא אכנס את הדברים האלה כולם. אז יש כמה מקומות בגמרא, חלק אומרים על איתו לרשע בימות, לא אכפת לך ממנו, וחלק אומרים לא, תלך תעזור לו, תסייע לו, תציל אותו מהדבר הזה. תלוי אם זה בשגגה ואם זה במזיד, יש הרבה נפקא מינה. למשל, אדם יש לו עץ של עורלה. אז כתוב, צריך לשים מסביב שלט, עץ עורלה, או לשים מסביב, הגמרא אומרת, חרס. החכם החסימה, מה אכפת לנו? אדם רוצה לגנוב. לגנוב. אז אני צריך לדאוג לו ולהגיד, דע לך, זה עורלה, תזהר, אסור בהנאה. מה אכפת לי ממנו? גנב, יעלתה לו השעה בימות. הוא אומר לו, אני צריך לעשות סימני בכדי לא... יש אנשים שאיסור גניבה לא אכפת להם, אבל איסור עורלה כן אכפת להם, למה? אני אומר, אנחנו בני אגנוב, מחר אני אשלם לו. גם כן זה אסור, אבל זה פחות איסור אומר מאשר לקחת לכל עורלה, ולכן חייב לסמן את זה, לא חייב לסמן את זה. אז קודם כל יש מוסר ויש חיוב. במוסריות כל ישראל ערבים זה לזה, אני צריך לדאוג שהשני לא יעבור עבירה. ואם השני עובר עבירה, אז הוא לא יכול לומר, מה אכפת לך, מה זה מעניין אותך? אכפת לי וזה מעניין אותי. ונפקא מינה גדולה, אדם הולך ברחוב. הוא רואה אדם נוסע בשבת. אם אדם חייב לצעוק לו שבת, אסור לך לנסוע. או הוא יודע שבת, הוא רואה אין אוטובוסים, הכביש ריק, הוא נוסע, יודע יום שבת, בא אני אצעק לו, בא אני אוכיח אותו דבר, הוא לא ישמע בקולי ולא אין שום דבר. אבל אדם שהולך עם בניו ברחוב, רואה אדם נוסע בשבת, אז הוא אומר להם, זה מסכן, או חולה, או אשתו חולה, או ככה. אני פעם, כשהילדים שלי קטנים, אתם אומרים, זה חולה, זה אבא שלו חולה, זה הולך לבית חולים. אז אומרים לי, למה ברחוב כזה יש הרבה חולים, למה ברחוב שלי אין חולים בכלל? שאלה טובה, הם שואלים. סתם כדי ללמד זכות על האנשים, היינו אומרים את הדברים האלה. וגם, היו מספרים על אחד, זה היה קמצן גדול. אז היו הולכים אצלו לבקש דקה, לא נוטה, לא נוטה, לא נוטה. בא חכם אחד, נכנס אליו, אמר לו, עשיר את זה, בשביל מה באת אליי? אתה יודע שאני לא נוטה. אמר לו, לא, באתי לחשות ביקור חולים. אני בריא, מה אתה רוצה ממני? אמר לו, כתוב, יש מחלה גדולה יותר, עושר שמור לבעליו ורעתו. זה מחלה גם כן, יש לו כסף, הוא לא נוטה. באתי לחשות ביקור חולים. אז הוא אמר, טוב, ביקרת, אני אתלך. אבל לא, כתוב, לוקח עד 60 מחוליו. אבל מה אתה זה שאני אבקר סתם? אני יכול לקיים את הדבר הזה. והגמרא אומרת על ביקור חולים, לפעמים אדם שמבקר חולה, לוקח, מכיר על החולה. בגמרא משמע, לוקח עד 60, הוא נהיה חולה, עד 60 מחוליו. אבל על פי כן, זכות ביקור חולים עומדת לאדם שלא ייפגע מהדבר הזה. אחרי זה הגמרא אומרת, כל שבא בחמין מלפני השבת, שורים אותו בחמין בשבת. וכל שלא בא בחמין לפני השבת, מדיחים אותו בחמין בשבת. חוץ מלמליח הישר וקוליאס האספנין, שהדחתן זו גמר מלאכתן. ואחרי זה הגמרא מדברת על דוד שמש. אם מותר בשבת להשתמש בדוד שמש, או אסור בשבת להשתמש בדוד שמש. אז... והגמרא מחלקת בין תולדות חמה ובין חמה. באור, בין אור, בין תולדות האור, בוא נאמר ככה, בין גז שדולק ובין קומקום מים חמים, זה נקרא תולדות האור, זה חייב. אבל בחמה, אדם יכול לקחת מים באילת, לשים בחוץ, לקחת ביצה באילת, למשל, השאלה אם מותר בביצה, לשים בחוץ, יתחממו. אז אם זה שמש בא ומחמם, זה לא אכפת לנו. אבל אם זה תולדות חמה, אז זה בעיה.
הלכה שאסור. ועל כן, בדוד שמש, אז יש מישהו אומר, זה כלום, זה בא השמש ומכה, ויצא מהם חמים, כלום, אבל זה לא נכון. השמש מכה על צינורות, והצינורות צבועים צבע מיוחד שיקלטו את השמש. והמים האלה מתחממים בתוך הצינורות מהצינור. זאת אומרת, זה תולדות חמה. הדוד שמש, בליל שבת מותר להשתמש בו. ביום שבת אסור להשתמש בו. בליל שבת, למה מותר להשתמש בו? השמש ביום שישי, בלילה כשאין שמש, המים לא יהיו חמים. אז המים האלה כבר התחממו ביום שישי. אז לכן מותר. מה תגיד? אתה מוציא מים חמים, נכנסים מים קרים. הקבע שזה תולדות חמה, וקבע שזה איסור קיל יותר, אז בגרמה מותר. אבל ביום שבת שהשמש מחממת את זה, זה תולדות חמה וזה אסור. ובחמת, מה אין בין חמה ובין תולדות חמה? אין אף כמינה בדבר הזה. יש בגמרא כתוב שאנשי טבריה, בטבריה יש מים חמים, חמי טבריה. מה שהולכים היום לחמי טבריה זה סוג ב', סוג ג', אבל במקור של חמי טבריה, הגמרא אומרת שזה עובר על פתח הגיהינם, המים של טבריה עוברים על פתח של גיהינם וככה נהיה. אז אם זה פתח הגיהינם, אז זה לא תולדות האור, זה כמו שמש, זה לא ממש. אבל בכל אופן, הגמרא אומרת שהיו אנשי טבריה וחכמים הקפידו עליהם, אבל הגמרא אומרת ממעשה שעשו אנשי טבריה ואסרי להו חכמים. כלומר, עשו להם את הדבר הזה למה שזה תולדות חמה או ניכר שזה חמה, אז נחזור. מה פירוש כל שבא בחמין מלפני השבת שורים אותו בחמין בשבת? האם הכוונה כל שבא בחמין פירוש, כמו שאומרים הצפות, שהתבשל כל צורכו, או הכוונה בא בחמין, שם אותו בחמין? בוא נאמר שני דוגמאות שנפקא מינה. אישה רוצה שהבן שלה יאכל בשבת ביצה רכה. שם את זה ביום שישי, עשה ביצה רכה. ביום שבת רוצה להוריד מים מהדוד השמש, מהדוד מחם של החשמל, מחם של מים חמים, ולשים בפנים את הביצה. אם מותר לה או אסור לה. אם מותר לה, מפני שכבר התבשל הדבר הזה, אז זה מותר. למשל, אדם יש לו תפוח אדמה, מהמקרר הוציא אותו. אפשר לשפוך עליו מים חמים מהמחם, מותר. על הביצה זו בעיה, למה? ביצה, למרות שהתבשלה חצי בישול, רבע בישול, כל פעם שאתה מוסיף על זה מים חמים, זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אדם לוקח טיון, סליחה, לא טיון, שקית של תה, טיון שיתעו ממש בטיון של כלי של טיון. הדרך אגב, כלי של טיון יש משהו מאוד מעניין. החזון איש אומר את זה כולה בדבר הזה, והרב בית מנוחה והרב בן איש חי אומרים זה יסוד דאורייתא. אם יש טיון ויש שם רשת למטה, אז אומר החזון איש, אתה מוציא אוכל תוך פסולת. אז אוכל מתוך פסולת מותר בשבת. אומר הרב בית מנוחה, אומר רב בן איש חי, אומר לא, מה שמותר אוכל מתוך פסולת בשבת זה ביד, אבל לא בכלי. הכלי הזה הוא מיועד, הרצת שמצאת למטה הוא מיועד לסנן. אז אתה מסנן את זה בשבת, אוכל מתוך פסולת, וזה אסור. אז כששאלו אנשים, אז איך מותר לשתות מים מהברז? אז שמים בברז מסננת, או מבד, או מרשת, אז אני פה לברור. אז אומרים, גם אם אתה לא תשים מסננת, אפשר לשתות את המים. אלא אם כן המים הם ממש, זו בעיה. או למשל, אדם, יש לו קנקן של מים, והמים רגילים.
אז רוצה לשים לפעמים קוביות קרח, מותר. מותר לשים קוביות קרח בתוך המים. רק יזהר אדם שהוא שם קוביות קרח ורואה שהמים עדיין לא מתקררים, רוצה לרסק אותה בכדי שיהיה מים יותר קרים מהר, זה אסור בשבת. אבל לשים בפנים וזה נמסך בצד, מותר. לא רק זה, לדעת השולחן ערוך, אם אדם לוקח קוביית קרח ושם אותה בתוך כוס, עד שאופשר, יהיה מים, מותר לך לשתות. לדעת הרמה, טוב להחמיר, אם יקפו על... אתה לא תשתה אותו בשבת, למרות שיהיה נוזל לבד. ונפקא מינה, אם אדם שם כל בתוך ההקפאה ושכח את זה, ונהיה קפוא. הוא בא לה בשבת אורחים, אז הוא מהר מהר מוציא את הכל הזה הקפוא, אז לכאורה, לדעת רמה, יהיה אסור. מה שהוא קפוא, אתה נהיה נוזל אחר כך. אבל פי כן, כדבר פוסקים, מכיוון שזה צורך שבת, כבוד אורחים, אז אפשר להקל, גם רמה יסכים להקל בדבר הזה כולו. עוד דבר, למשל, אדם, בשבת, יש אנשים שרגילים לקחת ביצה של חמין ותפוח אדמה ומרסקים ושופכים על זה או מרק של חמין או טחינה על זה שופכים. אז אם אדם לוקח את התפוח אדמה ומרסק אותו כלאחר יד, פעם היו אומרים שאסור לרסק במזדק בשבת, היום מותר לרסק במזדק בשבת. למה? היום בכל השבוע כולו איזה אפשר לקחת מזדק ומרסקת, יש לה מיקסר והכנסה את התפוח אדמה למיקסר ועושה ככה וגמרנו, נעשה מהר. אז ככה מותר לרסק במזלג, אבל אם אדם רוצה להחמיר בשינוי, הנה כמי יעשה בשינוי. אז רוצה לרסק בתפוח אדמה, אז רוצה לרסק ביצה, בסדר, מותר לך. רוצה לשפוך על זה מעט טחינה או מעט מרק של החמין, מותר לך. אבל לשפוך על זה ואחר כך לערבב את זה, אתה רוצה ללוש, אה? בשבת זה אסור לך. אפילו אם אתה עושה רק את התפוח אדמה לבד, בלי ביצה, אתה רוצה לשים על זה טחינה או לשים על זה שמן או רוצה לשים על זה דבר אחר, לרסק את זה, זה אסור. לערבב את זה אסור, אלא תשפוך על זה, אין לך, זה מותר. ולכן צריכים מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. בדרך אגב, הזכרנו כמה פעמים, אם אדם מיום חול רוצה לקחת תפוח אדמה ורסק ולאכול, מרוסק, פירה. אז לדעת הרמב״ם ולדעת השולחן ערוך, מברך על זה בורא פרי אדמה. לדעת ראשי, אם מרסק ורואים חתיכות תפוח אדמה, אז מברכים על זה בורא פרי אדמה. אבל אם זה מרוסק ממש, אז לא מברכים על זה, רק שהכל. אנחנו, דוח ספק ברכות להקל, מחמירים ואומרים שעל הפירה לברך שהכל. אבל מעיקר הדין, זה מחלוקת בין הרמב״ם וראשי, בין שולחן ערוך וראשי, ואת הרמב״ם ושולחן ערוך לברך על זה את הברכה, שלו. אז רק מחמירים בדבר הזה. יש ברמב״ם, בתשובות הרמב״ם, שאלה. היו לוקחים סולת וחיטה וחתיכות בשר קטנות, ושם היו עושים את זה בחמין. אחר כך היו מורדים את זה ביום שבת, את החמין, אז שם היה סולת בצד, בשר בצד, קצת מים בצד, אז היו לוקחים מגיס ומגיסים את זה, מערבבים את זה ויוצא טוב. מהרמב״ם זה מותר, אמרת אותו מהאש. דעת רמב״ם, אם זה חום שיש סולת בו, אסור לך. אם תעביר אותו לסיר אחר, זה דבר אחר. אותו דבר, אדם מוריד סיר מהחמין מעל האש בשבת. אז מוריד אותו, רוצה שישאר חם בחוץ, רוצה לחצות אותו, אסור לך לחצות אותו. אתה מטמין בשבת. אבל מה כן מותר לך לעשות? מותר לך לעשות לכלי אחר, ואחר כך אם אתה רוצה לחסות, אז תחסה.
אז בקיצורו של דבר, דעת הרמב״ם, אם אדם לקח תיון, שקית של תה, שקית של תה, ושם אותה בתוך כוס, ושפך על זה מים, ביום שבת, אם היה לו התיון הזה, נגמר לו המים, התמצית נגמרה, יכול לקחת לשפוך על זה עוד פעם מים. דעת השולחן ערוך, אם אתה בערב שבת לקחת את השקיות והרתחת אותם על האש והשתמשת בתמצית ונגמר לך התמצית ואתה רוצה לסוף להוסיף מים, אז זה מותר. זאת אומרת, אם בשל כל תורכו, מותר לך להוסיף. אם נגמר האמת, התמצית נגמרה. אבל אם לא בשל כל תורכו, רק בערב שבת שרית אותו, זה לא. זה לא מועיל. יש לפעמים, תפוס דוגמה, אדם רוצה לשים פלפל שחור, פלפל אדום, מתוק, חריף, זה לא משנה. רוצה לשים באוכל. אז בתוך הסיר שהורדת אותו מהאש, אתה אסור לך לשים. אלא בצלחת, מי שרוצה לשים בצלחת, אחר כך פלפל אדום, פלפל שחור, ישים בצלחת. ויש מחלוקת בין אחרונים, אדם לוקח תפוח אדמה חם שהיה צולדת בו, או ביצה חמה שהיה צולדת בה. אם מותר לפזר עליה פלפל שחור, או פלפל אדום. למה? אומרת, זה חם, גוש, והפלפל אדום לא מבושל, הפלפל שחור לא מבושל. שם אותו על הביצה, אז הטעם נהיה יותר טעים. או למשל, רוצה לפזר על זה מלח. אז אומרים, יש שני סוגי מלח. יש מלח שלוקחים מים מהגם ומרתיחים אותם עד שהמים מתאדים ונשאר המלח. ויש מלח שלוקחים מים מהים, שמים אותו בצד באיזה בריכה, באה השמש, מאדה את המים ונעשה מלח. כלומר, יש מלח מבושל ויש מלח לא מבושל. אז שני המלחים האלה, כל אחד ואחד שונה בדין. אבל מהדין הוא, הורדת את הביצה מהחמים, מותר לך לשים על זה מלח, על פלפל שחור יש מחמירים, וטוב לפלפל שחור, פלפל אדום, יש מחמירים, כל עוד שהיה צולדת, אז תשים, לא צולדת, אז זה מותר. למה שזה גוש? אבל אדם יש לו מרק, מרק חם. יש אנשים מרק, בלי להכניס לפנים קצת שחוק, קצת פלפל חריף, לא יאכלו אותו. זה טעים. ויש אנשים רוצים לשחוק לימון בתוך זה. אתה יודעת, אם היד שולטת בו, והשחוק הרי לא מבושל, השחוק זה לוקחים, אתה יודע מה, כל מיני עלים, ועם שום, ועם פלפלים, וטוחנים, שוחקים אותם, אז אתה שם את זה ביד שולטת בו, ודבר חריף הוא מהר מתבשל, אז זה בעיה. אז צריך לחכות שהיד לא יסלוט במרק הזה. ויש מי שאומר שאם בעלמא אנחנו אומרים כלי שני לא מבשל, אבל אם זה חריף אז אפילו כלי שני מבשל. זאת אומרת, חריפות ומים חמים ביחד זה מבשל. ובזה גם כן רש"י ככה אומר, רש"י אומר כל שבא בחמין, כל מליח שבא בחמין, הפשט הוא כל בא שבא בחמין, כל דבר שבא בחמין. מה רוצה רש"י מליח? אני רוצה לומר לך, אומר רבי יוסף בדעת רש"י, אם זה מלוח, אתה שם אותו בחמין, אז יותר מהר מתבשל, ועל כן בשבת, אם לא הרתחת אותו בערב שבת, אז בוא נאמר סיכום של דבר כך. לך תחילה, לבד כולי על מה, דבר שלא בשל בערב שבת, עשו לך בשבת לשרותו, בפרט אם הוא דבר מקלה הבישול. תהי הוא מקלה הבישול. אבל אם בישלת אותו בערב שבת, אבל אתה רוצה להוסיף עליו מים חמים בשבת, אז זה מותר. ואם בישלת אותו בערב שבת ויש לפעמים עדיין תמצית ואתה רוצה לשפוך על זה מים רותחים מהמחם, אסור. למה? למדת זה קר וזה מתבשל יותר ויותר. ובזה צריכים עוד מאוד להיזהר בדבר הזה. על סוכר יש מחלוקת גדולה. אם מותר לך לקחת כוס עם סוכר למטה ושפוך עליו מים חמים
מהמחם. אם זה מותר או אסור, אתה ממיס את הסוכר, אתה מבשל את הסוכר. אומר הבן איש חי, זה מבושל הסוכר ועומד. אומר הבעל, הרב בעל שולחן ערוך שבנו זלמן, כלומר לחבדניקים, אסור לשפוך ימם מחמים ישר על הסוכר, מפני שהוא ממיס את הסוכר, הופך אותו מדבר. יש למשל עוד מחלוקת מאוד מעניינת. אדם יש לו מרק, רוצה לשחות לימון. לשחות לימון על המרק אסור. קר חם, אני אקרא לו משנה כרגע. מה עושים קונצים? סליחה, קונצים. עושים חוכמות, קיים חתיכת לחם. שוחטים על זה את הלימון על הלחם, זה מותר. קיים את הלחם, שמים אותו בתוך הלימון, בתוך המרק, אז זה נכון, מותר. אבל חזון איש לא. אם אתה שם את זה על הלחם, בשביל שאחר כך תשים את זה, אסור. לא פוסקים כמו... למה? לדעת חזון איש, סולם אסור. מה זה סולם? אומר הבן איש חי, אם אדם רוצה לעשות לימונדה, איך עושים לימונדה? אומר סולם. קודם כל תשים סוכר. שמח. אחר כך תקח את הלימון ותשחט אותו. על הסוכר, ואחר כך תשים עליו מים. גם כמה שמע, לפי שאתה מתכוון לשים את הלימון על הסוכר בשביל שבוע עליו מים, אז דין אחר יש לו. להתיר. דעת החזון איש לא. אם אתה מתכוון אחר כך שיהפך למים, אז זה אסור. עשה חשבון על, גם על חשבון העתיד. אבל כמה שפסקו סולם מותר, אז אנחנו נוהגים בזה להקל. אבל האדם מאוד מאוד צריך להיזהר. אם אדם יש לו קוסטי חם, חום שהיית שולדת. אמר טוב, אסור לשחות לימון, אסור לשחות לימון. קח פרוסת לימון, ישים בתוך התה הזה. אז אם היית שולדת בו, אבל לימון לימון, כן? אז זה מתחבר הלימון עם היית שולדת ואסור לשים אותו. אז אמר אחד, וסימנך, לימון ככה אי אפשר לאכול. אבל אם היה בתוך התה, בסוף אתה יכול לאכול את הלימון הזה, כי כבר התבשל קצת. משמע מכאן שהעומץ של הלימון שבו, אז ממהר אותו לבשל, ולכן צריכים מאוד להיזהר בזה בשבת. בכלל, בשבת, בפסח, כל דבר אסור. הכל אסור. רק מה שכתוב מותר, מותר. אם אדם ייקח את הכלל הזה, אז הוא חייב ללמוד הלכות שבת כל יום. לדעת את כל ההלכות כולה, מה מותר ומה אסור. אז אם אדם יודע למותר, מותר לך. אסור לך, אסור לך. לא, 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 לא ימצא אדם כולות לעצמו, וגם כנגד זה, גם לא ימצא חומרה לעצמו. היה אומר הראש, שהיו אומרים, אסור להטמין חמין בשבת, בערב שבת. אז היה אומר הראש, כל מי שלא אוכל, בשבת חמין, תחשוד בו שהוא מין. עונג שבת. היה הרב שלום, חכם משה שלום, שם בעל בן איש חי, היה מספר שפעם היה אחד קראי. היה גר בקומה ראשונה, וקומה שנייה היה גר רבני, יהודי ששמח על חכמים, על הכל. הקראים של הדור ההוא, לא של הדור הזה, הקראים של הדור ההוא, זה הרפורמים, זה בשבילם הם רשעים שברשעים. הקראים שבדור ההוא היו פוסקים מה שכתוב בתורה. אומרים, כתוב בתורה, לא תבערו אש בכל מה שעושים ביום השבת, אסור לך לשים אש בשבת. נר אסור לך לשים, אור אסור לך לשים, אסור. אז היה גר הקראי למטה, והיו רגיל, רבני קוראים לזה, גר למעלה. והיה להם גג של העצים, והיה חור בעץ, והיה מהאור, מהחור שבזה היה יורד אור למטה. והקראי בליל שבת היה שם את השולחן שלו תחת החור הזה. היה מחד הזה שלם על הזית את השולחן, ועמד הרגל שלו, הנע שלו, חישתה את זה. אז אומר לו, צעק לו למטה, לא אסור להגיד לו, שבת, אומר לו, רגלי חסידה ושמור! לרמוז, יעני תזיז את הרגל שלך. זה שלמעלה הבין, אמר לו רשעים בחושך את דמו. אני אשאיר את הזה שישב בחושך.
היה פעם יהודי שחשבו אותו לגוי, מועצה עצמו לגוי, והיה, קוראים אותו גוי של שבת. היו קוראים לו, משתמשים בו, עושים לו, עושים לו. יום אחד גמן החליט להפסיק להיות גוי של שבת. אז באו, קראו לו, בוא תעשה דבר כזה. אמר להם, רגע, לפי הדין, אסור לך לומר לי לגוי תעשה דבר כזה. תתיר לך רק לרמוז לי. אתה יודע הלכות? מוודא, מה, אני יהודי? אמר, איך כל הזמן אתה? באת, בישלת, עכשיו אני חזרתי בתשובה. אז אני זוכר שאותו היהודי בא ושאר כמה רבנים, ענו לו כל מיני תשובות. היה אצלי, הוא שאל אם הסיר שלו כשר או אסור לאכול בו, סיר של החמין שלו. למה? היהודי הזה כל שבת היה בא מדליק, מוריד את הפתילה, מעריד את הפתילה, מוציא ממקום למקום. אז אם בשלו בשבת בסיר, אז אסור ליהנות בסיר הזה. אז אמרתי לו, אני לא רוצה להגיד לך תשובה, לך תשאל רבנים אחרים. למה? יש בזה מחלוק, יש מי שאומר, אם בשלו בסיר בשבת, למשל, אני איזה מסעלם בשל בסיר בשבת, אז ביום ראשון, כבר שברא איסור הסיר הזה, אז צריך לו הגעלה. ויש מי שאומר, נכון בשל איסור בשבת, זה האוכל לא טרף, האדם עשה עוון, לא הסיר עשה טרף, לא הסיר עשה עוון, לא האוכל עשה עוון, לכן לא צריך לו הגעלה. אז אמרתי, לא תלך אחרים, למה? אמרתי, מפורסם, היה פעם איזו מסעדה אחת, שביום חול הייתה עובדת, מקבלת הכשר, ביום שבת יש שם שלט, אין הכשר על זה בשבת, על המשאלה הזאת. אז הרב הזה פעם בשאל אותי, אמרתי, מה אתה מדבר? מבשלים בשבת, אז הסירים נאסרו, איך נותר לך ביום ראשון? אז אמר, טוב, אני אקח את כל הסירים של יום שישי, יחיד אותה באיזה ארון ונעל אותה ושם חותמת שלא ישמשו בזה. אמרת, תמצא כל מיני קונצי בכדי להתיר להם לחייל שבת. שמה לך? לא תתן להם מכשר שאולי ילמדו ולא יעבדו בשבת ויזהרו בדבר הזה כולו. אז נחזור. דיברנו על הטיון, על קפה. אנחנו שותים קפה בשבת. כמה תשובות, כמה פוסקים, דנו על קפה בשבת. אחד אומר, זה כלוי. אז אין בישול אחר בישול, אין בישול אחר כליה. בא מארי פרצ'י בספרו, בגינת ורדים אומר, מה זה אין בישול אחר בישול? אין בישול אחר בישול, פירושו של דבר, אם לקחת האוכל, למשל תפוח אדמה, ובישלת אותו טוב עד הסוף, ביום שבת בא לך להוסיף עליו מים חמים. ואם לקחת את התפוח אדמה המבושל הזה, ושמת אותו על האש עצמו, אז לא עובר איסור חטאת, רק עובר איסור רבנן. אבל אם אתה לוקח דבר שהוא לא מבושל, אתה שם עליו מים חמים, ושם אותו על האש, אתה עובר איסור בישול. אומר הקפה הזה, נכון כלול, אבל אם לא תשים עליו מים חמים, מים מרתוחים, אז אי אפשר לשתות אותו. המים מרתוחים מוצאים את התמצית שלה, איך אמר, שומן שבה, שמן שבה, שבקפה. השני אומר, לא, עוברי דרכים, אלה שהולכים מעיר לעיר, אלה מים חמים, היום יש תרמוס, היום יש צדניות, יש גז קטן, יש היום. מקודם לא היה, מה היו עושים עוברי דרכים? בבוקר הולכים מעט כוס קפה, עפר קפה ואוכלים אותו במקום קפה. אז זה היה בזמנם, היום מי עושה דבר כזה, מי לוקח כוס קפה, מי לוקח אותו. אז חג אמרו, אם ככה המצב, נס קפה יותר קיל, למה שנס קפה כבר בישלו אותו. נס קפה יותר גרוע, למה? אחרי שבישלו אותו, עוד הפעם לוקחים את הקפה שמבושל, מכניסים אותו לתוך תנור, שהעדים, שהמים יתאדה, וישאר לך את הנס קפה. אז פעם אחת, אני אמרתי, נטעם את הנס קפה. טעמתי אותו, אי אפשר בכלל לאכול אותו. אז אם קפה תירו, מפני שאפשר לאכול קפה, נס קפה אי אפשר לאכול אותו. אז על כן, אדם צריך לדעת, איך אומר הרב גנת ורדים, הוא אומר, יש אחדים אומרים, זה עונג שבת, עונג שבת, לשתות קפה, מצליח עונג שבת, לדעת את ההלכה.
שלא יתהפך העונג מלשון נגע, יתהפך הדבר הזה. היה יהודי, אני תמיד מזכיר אותו לטובה, קוראים לו חם עזרא, היה שמש בית כנסת שושנים את דוד. היה ביום שישי, לוקח קפה עם מים, מרתיח, שופך את זה בתוך בקבוק, אבל איך לאט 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 שהבקבוק לא יתפוצץ, אחרי שופך את זה עם בקבוק, שם עליו למעלה פקק, ושם אותו בתוך מים, ואת המים, את הפח הזה עם המים שם אותו על האש, על ה... בערב שבת, על, על מנורה. וככה היה נשאר חם, חום, כמו שקוראים, קופי שבת, חום פרטי. והיה מחלק. אז יום אחד באו רבנים, התבקחו, התבקחו, התבקחו. אז היה שם עליו שלום בעל כף החיים, בעל יעקב סופר. היה שם חם, עזר אל-חסיד היה נוכח במקום. אז ישבו ודנו וראו, אמרו, אפשר להקל וזה מותר. היה רב צדקה עליו שלום, היה מספר לנו, ראש הישיבה היה מספר, אני מספר לכם דבר שאני הייתי נוכח בו. אם לא הייתי נוכח בו, אומר, לא הייתי מאמין לדבר הזה. אז סיפר לנו, אומר, שבעל כף החיים היה יושב וכותב. אז באמצע הלילה הוא רואה את מלאך המוות. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? אמר לו, באתי לקחת את הנשמה שלו. אמר לו, למה? אדם לא גמרתי את כף החיים, יש לי עוד הרבה לכתוב. מה אתה לוקח אותי? אמר לו, יש גזרה על הציבור, ולכן צריכים לקחת לה, כולכו לוקח צדיק, אחד מכפר על הדור. אני צדיק. אתה מסכן עזר הצדיק, אני צדיק. טוב, טוב. אז הולך מלאך המוות, אחר מסכן עזר עליו שלום, היה מגיד משרים, היה לו מוסר גדול, היה מדבר. אמר לו, באתי לקחת את הנשמה, אמר לו, למה? צריך צדיק אחד לכפר על הדור. מה לקח לכם יעקב סופר? אמר לו, לא, הוא אמר לבוא אליך. אמר, אתה יודע מה, חכם יצחק שרם, אביו של הרב שלום, הרב עזר שרם, היה צדיק גדול, הוא מגן על הדור, צריך לקחת את הנשמה שלו. זה הלך אצל, בבוקר נכנס חכם יעקב סופר וחכם יזכר עזרא, והרב צדקה, ראש הישיבה, עליו שלום, היה נוכח במקום. אומר לו חכם יזכר עזרא ליעקב סופר, למה שלחתי לי אותו? אמר לו, אני לא צדיק, אתה צדיק. אז אמר לו חכם יעקב סופר, מה עשית? הוא שלחת אותו לחכם יצחק שרם. אמר, הלך. עשה ככה, חכם יעקב סופר, והלך. הם עמדו להתפלא ושושבים את דוד, אחרי התפילה יצא פניר ביצחק שרם, נפטר. שלחו אחד על השני. זה היה, עליו שלום, הרב ציון קווינקה, היה חריף מאוד. חכם חריף מאוד היה. והוא היה לו מאסף, היה כותב הרבה דברים. אז פעם אחת היה בבית כנסת בבגדד. הוא אמר, רוצה לדעת מי זה בן איש חי. מי זה, מי זה? אומרים עליו, רוצה לדעת מי הוא. הלך בשבת, שבן איש חי דורש, שומע משלים, עשיות, אגדות. שליש מזה, הלכות. מה זה באיש חי זה? זה לא מה שאומרים עליו. אחר כך היה, אמרו לו, יש לבן איש חי ביוזיין באלול, השנה של הפטירה של אבא שלו. מה אתה אומר, איך נשמע? הלך שם, רואים מקשי קושיות וצירוצים, חריפות גדולה. אמר, זה בן איש חי הדרשות וזה חריפות, איך זה יכול להיות? אמר, תעשה טובה. תתן לי את מה שאתה דורש, ואני אדפיס את זה במאסף. וכך היה, מדפיס במאסף את הדרשה שלו, והיו כל השנה כולה רבנים מקשים על הדרשה שלו. מקשים, תרצים, מקשים, תרצים, עד שנה הבאה היה לוקח עוד הפעם את הדרשה שלו. אז הוא, עליו השלום, היה שמה, אז הוא ישב לי, היו בשבת מברכים. הכתוב קיים לנו חכמי ישראל, הם ובניהם ושהם, ואחד אמר לו לחכם יצחק שרם, ונחנו נמות, ואנחנו נמות, רק חכמי ישראל יחיו, חכמנו חכמי ישראל. אמר לו, לא,
לפני כן כתוב שיש חודש הזה לטובה ולברכה ולעשור ולשמחה. אם יש גזרה, אז השם לוקח אחד מהחכמים לכפר על הדור. אנחנו ריבונו של עולם, לא יהיו גזרות, ואם יהיו גזרות, לא יהיו חכמי ישראל, שהגזרה תתבטל בלי שיקח חכם צדיק אחד ולכפר על הדור. היה לפני שבועיים, כשנפטר עליו השלום, עם הצדיק וחסיד וענב הרב ביפאל לוין עליו השלום, אז דיברנו עליו, בסוף אמרתי רבותיי, כתוב שמת צדיק אחד, כתוב הצדיק עבד ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים, מבלי מיסים כי מפני הרעה נאסף הצדיק. מה פוש מפני הרעה נאסף הצדיק? יש מחלוקת, יש מי שאומר מפני הרעה, צריכה לבוא רעה על עם ישראל, השם לא רוצה שהצדיק הזה יראה את הרעה, לכן לוקח אותו. ויש אומרים לא, מפני הרעה, אתה צריכה לבוא רעה. לקח צדיק אחד, לכפר על הדור. ראיתי רבותיי, אנחנו לא נעשה מחלוקת בגמרא, במדרשים. אם חוזרים בתשובה, מרגישים צדיק אחד, לכפר על הדור קורבן, קורבן בלי תשובה לא שווה כלום, אז באמת זה מכפר. אבל אם אתה מביא קורבן בלי תשובה לא שווה שום דבר, לכן צריכים לחזור בתשובה בכדי שצדיק הזה יכפר על הדור. ובגמרא כתוב, שגם מיתתן של צדקניות גם כן מחפרות על הדור. אם כן נחזור. הלכה למעשה. לדעת ראשי ולדעת השולחן ערוך. אם אדם לקח את הטיון, את השקית תה, שם אותו בתוך מים חמים בערב שבת, או עירה על זה מים חמים בערב שבת, ואחר כך נגמר התמצית, הוא רוצה להראות עוד פעם מים חמים, אסור. דעת הרמב״ם מותר. האומרים אסור אומרים, כל חום שאתה בא מוסיף פעם שנייה, מוסיף עוד טיפת חום. דעת הרמב״ם אומר, לא מוסיף חום. אבל מכיוון שבשחרור כתבו, יתבשל כל צורכו ואז מותר לשים מים חמים, משמע מכאן שלא רוצה לפסוק כדעת הרמב״ם, אלא ממש צריך שיהיה בישול ממש. וכתוב עוד בגמרא, בהלכה, שיש הבדל בין הטמנה לבין שהייה. אולי בכדי שנסביר את העניין, שוב הפעם ניקח איזה משהו במוחשי יותר. אדם יש לו גז, בערב שבת דלוק. רוצה לשים, ולקח מים חמים, מרתיח אותם בערב שבת, שם אותם על הגז. או יש לו חמין, ושם את זה, רתיח את זה, ושם את זה על הגז. לדעת השולחן ערוך, אם האש של הגז נוגע בסיר, אז אף על פי שכיסית לא כיסית, לא מועיל שום דבר. יותר מזה, שמתי פח על הגז, והאש נוגע בפח, והסיר על הפח הזה, לדעת הזה אסור. זה נקרא אש נוגע בו. נקרא מניח אותו על הגחלים, זה נקרא התמנה וזה אסור. אז לפעמים, אם אדם יש לו בבית גז מרכזי של ה... אז לפעמים אדם ישים לב ביום חול, יגיד פעם את הגז, ישים על זה סיר. פתאום פעם אחת יראה שהגז בוער וחולים עליו. פעם אחרת יראה שהגז נמוך, לא עולה למעלה. מה קרה? אם כל השכנים משתמשים בגז, אז הלחץ של הגז מתפזר בכל השכנים כולם, אז הלחץ הוא לא חזק. אבל אם כולם הלכו לישון, רק אתה באמצע עליה לבק לעשות כוס קפה, אז אין לחץ, אז כל הלחץ בא אליך וזה עולה. אז אתה צריך לזהר, מה צריך לזהר? ביום שישי אדם בא רואה, שם תחמין על הגז, לא נוגע בו. אבל לא יודע שבליל שבת, בערב שבת כולם מכבים את הגז, ואצלו אז התחיל לבעור והתחיל לגוע, אז בעיה כשנוגע. אז מאוד מאוד, לעומת כבר אמרנו, אני אומר לאדם, אתה לא אוכל חמין.
אז אומר הראש, לא, אתה רוצה לאכול חמין ואתה לא אוכל חמין, אז זה בגלל, אם אתה כאב לך בטן, אין דבר אחר. אבל אם אתה בגלל שזה אסור, אז זה נקרא מין, אסור לומר את הדבר הזה. אז יש אומרים, נשים על פלטה. פלטה, אין בה כפתור. וכיוון שאין בה כפתור, אז אין פחד שמאגביה, על מי, היה מותר. לא, בטעות. אם לוקח פלטה ירושלמי, זה דין אחר. אבל אם לוקח פלטה רגילה, אף על פי שאין בה כפתורים להגביה ולהנמיך, אין דין חיתוי, אבל יש גזרה שמייטמין ברמז. אבל הפלטה הירושלמי, מה יש? מה המעלה שיש בה? יש בה חוטי ברזל שהם מתלהטים, ועל זה יש פח, נרוסטה, ומרחק אצבע או אצבע וחצי או שתי אצבעות, עוד כיסוי על זה. כלומר, אתה שם את זה למעלה, זה לא על האש מלמטה, כי יש הבדל של אוויר, ועל כן זה יותר קטין מאשר... בכל אופן, לקחת פרוסת לחם, לשים על הפלטה בשבת, שיהיה צנימים, לקחת פיתה, לשים אותה על מים חמים בשבת, כדי שיהיה הפיתה תהיה יותר קשה, אומר הבן איש חי, איסור דאורייתא. למה? אומר, זה לא נקרא בישול אחר בישול, זה נקרא צנים לאחר אפייה. כלומר ככה, למה אתה עושה את הצנים? כי צנימים זה יותר קל, עיכול, כל מיני סיבות. אז זאת אומרת, אתה משנה את הייעוד שלו שהיה מקודם, זה נקרא גמר מלאכה דאורייתא. והכן אומר, אסור. ויש מהאחרונים אומרים, מותר לשים, אנחנו לא פוסקים גם אותם, ולא שמים את הלחם ממש על זה. לחם קפוא, מוציא אותו, תשים אותו על מים חמים, מותר. וכוונתך יהיה רק להיות שיהיה מופשר. אם שכחת וקצת נהיה למטה קשה, לא התכוונת לזה. אבל על הפלטה, שום דבר, אפילו אוכל מבושל כל צורכו, ביצה קשה למשל, מבושלת כל צורכה, תפוח אדמה בשל כל צורכו, על הפלטה אסור. אומר הרשב"א, זה נקרא עבודין דחול. תקח סיר, תקח מחבת ותהפוך אותו על הפלטה, ועל המחבת תשים את הביצה הקשה שכבר התבשלה כל צורכה, אז מותר. אם לא כן, זה אסור. ועל כן, כשדיברו על הפלטה הירושלמי, אז הוא הלך, יצר את זה, הלך לכמה רבנים, מראה להם, יופי, יופי, זה הרבה חשוב. אז אמר, יצאו לי מכתב, שזה חשוב יותר מהפלטה הרגילה. אמרו לו, הכתב אתה רוצה שאנחנו נכתוב על עצמנו שכל הזמן טעינו? ששמעתם פלטה רגילה? לא, אנחנו לא נדע לך מכתב כזה. אז לא קיבל מכתב, אבל הם עצמם יודעים שבפלטה כזאת יותר עדיף להשתמש מאשר פלטה רגילה. ועוד דבר צריך לדעת, בפלטה, בחשמל, אם אדם הייתה הפסקת חשמל בשבת, ואחר כך פרי נכבה ואחר כך נדלק. אז חולה שאין בו סכנה יכול להשתמש. אני נמצא בבית, אני לא חייב לברוח מהבית בגלל שנדלק לי האור. לא חייב לברוח. אני בחורף, יש לי הסקה, והסקה פועלת בגלל שהדליקו את זה בשבת, אני לא חייב לברוח מהבית. יש לי מיזוג אוויר, אני לא חייב לברוח. אבל אם יש לך הסקה, ביום שבת, נפסק החשמל, נדלק, אתה הולך על ההסקה ומתחמם, זה אסור. אתה לא חייב לברוח, אבל להתקרב אליה, להתחמם, זה אסור. ועוד דבר, יש אנשים ביום גשום, ואפילו ביום לא גשום. הלך ברחוב, היה חם מאוד, הגופיה שלו הייתה רטובה מזיעה. או חולצן הייתה רטובה מזיעה. אז מה? בא, יש לו מים חמים, שם את זה על המים חמים
שהגופייה יתעדי המים שבה, זה אסור, אתה מבשר את המים בשבת. לתלות את זה סתם בבית מותר, אבל לשים את זה על מקום שמתייבש, לייבש, זה אסור. זה דבר חשוב. ועוד דבר, אדם בליל שבת, פושט חוצה, אז תשים את זה על כיסא, את החוצה פתוחה, אין דבר, אין בעיות. פושט את המכנסיים שלו, מגוהצים ככה יפה, אז הוא רוצה שישארו מגוהצים יפה, מקפל את זה יפה, שם את זה על כיסא או על הגב של הכיסא, שישאר כיפול יפה, זה אסור בשבת. אז כמה שאלה, למה? מפני שהכיפול הזה, זה אתה נוח לך שישאר הפס, כולי הם יראו ככה, כאילו סכין אתה לובש, אז ניח לך הדבר הזה, זה אסור. אדם, נגיד דוגמה, לוקח מטפחת מהארגז של הכביסה, מטפחת נקייה. מטפחת מקומטת. רוצה לקפל אותה, לשים בכיסו, לקפל ככה מותר. אבל לשים זה על השולחן ולקפל את זה, למתוח את כף היד על המטפחת ועוד כיפול ועוד למתוח, זה אסור בשבת. כמה הדברים האלה הם חשובים מאוד. ובעיקר, אישה שביום שישי עסוקה. יום שבת, אין לה מה לעשות, את הכביסה מקפלת, בשמה של האחים מיום שבת לחול, שמה את מקפלת עכשיו? שבת ניתן לי מנוחה. שבת ניתן לי תקרי תהילים, ללמד משהו, תלמד פרשה חומש, פרשה עם ראשי. זה לא ניתן השבת בשביל לעשות את הדברים. לך לשעה, שינה בשבת תענוג, זה גם כן טוב. היה עליו שלום חכם אחד, היה אומר, שבת, שתבות, היום כתוב, אומרים, שינה בשבת תענוג. אז היה מישהו, היה בשבת יושב ומדבר דברים בתהילים. אז אמר לו, מה, כתוב שינה בשבת תענוג, לא דיבור. אמר לו, למה? בשין, אפשר לומר שין, אפשר לומר סין. שיחה בשבת תענוג, לא רק שינה בשבת תענוג. אמר לו, עליך הפסוק אומר, לב חכם למינו, לב כיסי לשמאלו. שין, אם יש נקודה בצד ימין, זה שינה בשבת. אבל אם זה נקודה בצד שמאל, זה שיחה בשבת. אז לב חכם למינו, זה שינה. לב כיסי מחפש שיחה. יש הרב טור דיבר על דיני בישול, אומר הרב בית יוסף, כלל שיהיה בידך. כל דבר שמבושל כל צורכו ממש, כדין אחר יש לו, דבר אפילו, בוא נאמר, אחוז אחד, חצי אחוז לא בשביל כל צורכו, דין אחר יש לו. ולא לחינם, כותב המשנה ברורה, שאדם צריך ללמוד הלכות שבת, לחזור עליהם, משנן אותם, כדי שלא ישכח את הלכות שבת. והארי אומר, אדם שלומד הלכות, אז נברא מלאך ששומר אותו מלעשות דברים שהם אסורים. ולדעת ברכי יוסף, אומר הרב ברכי יוסף עליו השלום, יש הרבה אחדים טועים, וחושבים שתה או קפה בשבת זה מצווה. יש בתה הרבה הלכות, יש בקפה הרבה הלכות. למשל, נגיד דוגמה, אדם עשה קפה כדין, שם סוכר, שם קפה, לקח כוס ריק, לקח מהמחם, שפך על הקפה. רואה שאין צבע יפה בקפה הזה, רוצה לקחת קפה עוד, לשים שיהיה צבע יפה. או אדם מילא מים חמים, מחם כלי שני, רוצה לקחת את התמצית של התה לשים. צובע,
אם אדם רוצה לקחת פלפל אדום או קורקום לשים בתוך אוכל, זה מותר. אין צביעה באוכלים. אבל במשקין יש צביעה. נכון, אדם עוד צריך לזהר במשקין שלא הכניס צבע לצבוע לו, או יש לו פטל אדום, שישים מים וישים על זה פטל, זה צובע במשקין, זה צריך מאוד לזהר בדבר הזה. אני תמיד נרגיל לספר את זה, פעם אחת בא אצלנו לבית, סייעת, סבא, לצבוע בבית. אז אני חיכיתי לו, בא, אמרתי שלום והלכתי, אחר כך חזרתי עוד פעם. הוא אומר לי, למה אתה חוזר? אמרתי, צריך לנצרות איך אתה מכין את הצבע. אמר, הרב, מה צריך? אמרתי, לא רוצה לראות. אז היה לו פח של, גדול של צבע פלסטיק, צבע לבן, והיה לו שופרת של צבעים צבעים. אז הוא הוציא צבע שחור, הוציא צבע אדום, וערבב אותם, והערבב את זה, שאל את הרבנית, זה צבע כזה, את רוצה? הוא אומר, לא, יותר פחות כ... ערבב, סדר, אחר כך לקח את זה, שם את זה בתוך הפח הגדול וערבב את זה. אמרתי, למדתי ממך את ההלכה, יש צבעה במשקין. הצבע משקה, לא? אתה עושה אותו עכשיו, לקח את הצבע לשפוך עליו לצבוע אותה. אז גם כבתה, אסור לך לשים תה מנמעלה. אז אומר אדם, טוב, די, לא אשתה קפה ולא אשתה תה. למה? כל כך הלכות, כל כך דינים. לא, למה? תלמד הלכות, ותשתה קפה ותשתה תה. למה לא? תדע את ההלכות כולם, תסדר אותם הכל מלפני כן. בקפה נמס, אז אמרנו, יש כולה שזה כבר מאושל. אבל יש אחרי זה כליה. כלוי. אז כל הזמן חשבנו, מה מושל גמרנו. בא הרב בורא לך, אמר ככה, אדם לקח חרחת בשר, בשל אותה כתבעי, בשלה טוב מאוד. מה בשבת יכול אותה? קר, היא קרה. אז הלך לחמין שלו, הפך את המכסה, שם את הבשר הזה על המכסה, ביבש. אומר הרב משנה ברורה בבורא לך, זה היה מבושל, ועכשיו אתה עושה אותו צלי. אתה משנה את הייעוד שלו, וזה אסור. לשים אותו בדוח כלי עם קצת מים שלו, יגיע יד שולדת בו, לשים אותו על המחם, אין דבר. לשים אותו על המחם רק שיתחמם ולא יוציא אותו מיד, אין דבר. אבל שיהפך, שיהיה יותר קשה, זה אסור. כמה שאדם צריך מאוד מאוד להיזהר לשים אוכל כזה, לשים אוכל אחר. כבר הזכרנו עוד כמה פעמים, אם אדם יש לו קציצה. והקציצה יש בפנים שומן או שמן. אז כשמוציא את זה במקרר, קציצה יבשה. שם את זה על המחם, על מים חמים למשל. אז קודם כל צריך לדעת, אם אתה שם את זה על מים חמים, אתה גורם בעיה לכל המים שתחת הקציצה הזאת. למה? באים עדים מלמטה, מתחברים עם הקציצה, אז יצא מעט שמן מוציאה, אז הנה מים מתחבר, נהפוך המים לבשרי. אחר כך תשתה כוס קפה וחלב לכבוד שבת קודש, מים בשרי, או הפוך, לשים בורקס חלבי על זה. לכן האדם חכם עיני בראשו. בערב שבת יחתוך נייר כסף. אלמיניום, נייר אלמיניום. יכין כמה חתיכות וכמה שבתות. צריך לשים למשל את הבורקס על המים החמים, ישים את נייר כסף על החתוך מערב שבת, ישים על זה את הבורקס הבשר או החלב, אז אין לנו בעיה בדבר הזה. אבל אם אדם רוצה לקחת את הבורקס או את הקציצה, יש לו נייר כסף, רוצה לעטוף את זה, שיהיה כמו כיס, ולגלגל את זה, זהו בעיה. או למשל, אדם קונה לחם פרוס, או עוגיות, מכניסים בתוך שקית ניילון, ומלמעלה יש חוט ברזל עם ניילון, וזה מסובב. אז רוצה בשבת לאכול, אחרי שגומר לאכול, בכדי שיש אתרים, מחזיר את הברזל וסוגר אותו.
אסור לפתוח ואסור לסגור. אתה רוצה להוציא את זה, או תכניס את זה מזלג בין הפלסטיק הזה עם הברזל לבין השקית נלון ותמשוך את זה בשינוי שיפתח לך, וכשאתה לסגור, תסגור רק תסובב, לא על, על, על הניילון ולא תסובב אותו אחד על עצמו. כי הסיבוב הזה זה נקרא כמו טובה. וטובה נתפס טוב. על לחם, עוגות, או בוטנים, או שעה דברים שכם מאוד יזהר בדבר הזה, לפרק את זה בשינוי, ועשו לסגור את זה חזק. באישה שרבשת צעיף, חשוב מאוד, טובה לה ברכה טוב. אז יש מי שאומר, רבשת צעיף, צריכה לקשור את הצעיף או פה, או בעורף שלה, כל אחד מנהג שלה. אז יצא קושרת שני קשרים, קשר אחד יפול לה. אז הכי טוב, תקשרי קשר, פרפר, קשר ועוד שני חצאים. אבל שני קשרים, אומר למגן אברהם, אם בתקשור זה חלש, לא חזק, אפשר להקל. אבל לא נוהגים את הדבר הזה. מה נפקא מינה? אדם יש לו שקית ניילון. הוריק ממנה, חצי ממנה. אז ביום חול לוקח אותה, מסבב אותה, עושה קשר אחד, סוגר אותו מלמעלה בקשר אחד. בשבת אסור, אפילו זה קשר אחד, זה אסור. זה לא שיש פה שני קשרים. זה כמו למשל, אדם ביום שבת בודק את הציציות, את הטלית שלו. רואה חוט אחד בקצה לא קשור. אז הוא קושר אותו, אסור לך. קשר אחד בקצה זה אסור. או יש אנשים בלי מיסים, ביום שבת בודקים את הטלית שלהם, לפעמים השני הקשרים שבקצה, קשר אחד מהודק חזק, קשר אחד לא מהודק חזק. אז ביום שבת, מה אתה קושר? קשר על קשר, עושה אותו חזק יותר, זה אסור לך. צריך מאוד להיזהר בדיני קשרים. נכון שדעת הרמב״ם צריך קשר של קיימה, יש הרבה תנאים, אבל מדרבנן זה דאורייתא, אבל מדרבנן גם דבר הזה אסור. או למשל, הרב שלום, אתם רואים את התמונה של רבי נשחי, יש לו כובע כזה, סובב, היה לובש את זה, כל יום, יומיים היה עושה את הסיבוב הזה, ואני אומן איך לעשות את הדבר הזה. אז יש הבדל, דוגמה, יש הבדל, אדם שרוצה לענוב עניבה בשבת. אז אני תמיד אומר על עצמי, אני עניבה קושר אותה, רוצה בלילה להוציא אותה, הוא הולך למקווה, אז אני לא מוציא אותה עד הסוף, אלא מוציא חצי ממנה ושלף אותה. אחר כך אני יוצא למחזיר ואני לובש את זה. אז אני למשל, ביום שבת, אם זה יתפרק לי, אסור לי לקשור את העניבה. למה? הקשר זה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אבל יש אנשים רושים עניבה, עונבים עניבה, מפרקים אותה. הבת מפרק אותה, עוזר, עוד פעם קושר, בערב עוד פעם מפרק אותה, הוא מוטל לו, למה זה קשר שאינו לקיימה, עוד חצי שעה, עוד שעה, שעתיים יוציא את זה, אבל אם יש לקיימה זה אסור, ועוד דבר, אדם נועד נעליים, כולם יודעים נעליים, קשר אחד ואחר כך או פרפר או חצי קשר, זה אין דבר, אבל אם אדם יש לו חולצה, שיש בה במקום כפתורים, אז יש שם שרוך. אז הוא קושר את השרוך, אין דבר, אם אתה רוצה את זה במשך היום, מותר לך להוציא לקשור קשר וחצי. אבל אם אתה מתכוון שישאר הרבה זמן, למשל, יש לתינוקות, יש להם גופייה שפתוחה מלמעלה, שמה שני שרוכים לקשור את זה. אז אם אני מתכוון בערב לא הוציא לו את זה מותר, אז מתכוון שישאר בעוד יומיים, יומיים, זה יקרה קשר של קיימה, וצריכים לעוד מזה בשבת, לא לקשור אפילו קשר בשני חצאים. אדם מסכן, קשר את נעלה בבוקר, לא שם לב, נקשר לו שני קשרים אחד על השני. בא אחרי התפילה בשבת, הוא בא בלך שבא, תתת נעל שלו לאכול. לאכול! קשור! מה, נגיד, תשרה מנעליים?
לא נכון, יבוא אשתו תגיד לו, מה אתה מנחלך את הסדין? הוא יבוא אחד תגיד לו, שמע, כתוב שלושים נמנה עליי. אז אין לו ברירה. טוב, אני אקח סכין, אחתוך את הצרוך. חתך אותו. בבוקר צריך לקחת צרוך חדש להכניס לתוך הנעל שלא אסור לו. לכן, אדם יש לו ילדים קטנים, יקנה תריסר צרוכים, יבוא, ייקח את הנעליים של הילדים שלו הקטנים, יכניס צרוך עד למעלה, יקשור אותו, יפתח אותו, יוציא אותו. יכניס, 12 פעמים יכניס צרוך חדש ויוציא, לא יוציא, אחר אם הצרוך של הבן שלו נקרע לו, יכול להוציא ולהכניס את הצרוך השני. למה? הצרוך הזה כבר השתמשתי בו לנעילת הנעל ולכן מותר. ועוד, אדם צריך מאוד להיזהר, כל דבר של ברירה, קשרה, יש דברים שהם חמורים בשבת, אדם לא שם לב על זה. זה כמו שבעל בן שחי אומר, אדם שחק לימון על סלט, מותר. נפל גרגיר של לימון בתוך הסלט, אתה להוציא אותו, אתה עובר מדין בורר, וכל הסלט כבר אסור לאכול אותו בשבת. על יום, על יום מוצאי שבת, בעיה מותר או אסור. הוא כך נפקמינה בדבר הזה. ועכשיו יש לו לרב בן ישחי שאלה, אדם טעה, היה לו מטפחת מלוכלכת, כיבס אותה בשבת. עבר אסור. כיבסת, שחטת. אמר טוב, מה אני, אז כבר עברת אסור, זה אסור לך. אמר טוב, במוצאי שבת, קח את המטפחת, ללכלך אותה. בבוט, בלכלוך, ואחר כך חבש אותה עוד פעם. ואז זה מותר. אמר לא, עברת אסור בשבת, זה כבר נאסר לך. המטפחת אסורה. מקום אחר של תשובה שבדעבד, אפשר למצוא כולות על הדבר הזה כולו. לפעמים כתוב, הרי הם מתחבשים בנטר, יש עוונות שאם אדם מחבש אותם, לא כל כך מהר יוצאים מהעוונות. אדם רוצה שהעוונות שלו מהר, המחילה תהיה מהר. אם אדם בערב שבת, כלומר אני עכשיו שמור שבת כהלכתה. ביום שבת יחשוב ריבונו של עולם תמחול לי על אותו עוון, שומר שבת מחללו, אפילו כדור אנוש, מחול לו. זכות שמירת שבת מחילה לו. עוד דבר, כתוב ברמב״ם, זה לא, בגמרא זה כתוב, אבל ברמב״ם זה כתוב, אדם שהולך 400 בארץ ישראל ומהרהר בתשובה, כל עוונותיו נמחלים לו. אז אם אדם הולך 400 ולא מהרהר בתשובה לא שווה כלום, ומה זה כל עוונותיו נמחלים לו? יש עוונות שלא נמחלים עד יום כיפור, אבל זה כל עוונותיו נמחלים לו. אם הרהר בתשובה, או שמר שבת כהלכה. אז הליכה 400 בארץ ישראל זה חשוב מאוד. ותמיד הסביתי והזכרתי את מה שאומר אור החיים הקדוש, כתוב, חילה לא תעבור בארציכם. הוא אומר, אור החיים, ארציכם זה ארץ שלכם, ואין שום אומה ולשון חלק בה. אומה ולשון, לא בוש ולא ערפת, לא גויים, לא אדום ולא ישמעאל. אין להם שום חלק בארץ ישראל. ארץ ישראל כולה שייכת לעם ישראל. לימן אדם, עשינו אוסלו, נתנו להם את שכם. מי מתיר לכם את להם את שכם? עשינו אוסלו, נתן להם את רמאללה. מי מתיר לכם את רמאללה? רמאללה, שכם, יריחו, הכל שייך לארץ ישראל. מי אתה בעל בית על ארץ ישראל, להחלק אותה למישהו אחר? אם אתה שם אותו ואוסר אותו ביריחו, אולי מותר. אבל גם כבר אמרנו פעם, הדוב אויבי והציגים ולא אשוב עד כלותם, לא עד לכלו אותם, אלא ממש, מפני שאומות העולם שמזיקים לישראל, הם, אם לא תרצץ את ראש הנחש, לא יעזור שום דבר. והזנבות יגוע, לא מועיל שום דבר. אנחנו נבקש מהקדוש ברוך הוא, שכוחו ידבר שונאינו תחתינו, נזכה לגאולה שלמה. אומר השאלה הקדוש, שטוב שאדם בערב ראש חודש סיוון ילמד תפילה מיוחדת שחיבר שאלה הקדוש, שיזכה בזה לחנך את בניו שיהיו ירא שמיים, שומרי תורה ומצוות. אז השנה, ערב
ערב ראש חודש, שבת. אז אם אתה מכירה את זה ביום חמישי, ביום שישי, תבוא עליו ברכה. אם לא, אין לכם גם בשבת מותר, זה פיקוח נפש, דוחה שבת. זה אין דבר, מותר לקרוא לזה גם. אם לא, יקרא את זה ביום ראשון, ביום שני, אחר כך יקרא את התפילה הזו. אם הוא אומר, יש סגולה לחינוך הבנים, טוב אדם להשתמש בדבר הזה כולו. ויהיה רצון שנזכה אנחנו להארה של תורה, בעגלת מהקריב, והם לא אמן. בחניה ברכה. אמן כן ירצון, ערב טוב כבוד מורנו ורבנו, ערב טוב, קהל קדוש ונכבד. לפני שאנחנו נעלה את השואלים, אנחנו רוצים להודיע כי בעזרת השם במוצאי שבת קודש פרשת במדבר, ליל ראש חודש, בשעה 9:30 בדיוק, בבית הכנסת מנחת יהודה, רחוב נבון 10, יתקיים שיעור מפי מורנו ורבנו שליטה. השיעור יהיה בנושא הלכות יום טוב ועירובי תבשילים. וכעת אנחנו עוברים לשואל הראשון. השואל הראשון הוא קובי בן מרדכי מהעיר תל אביב. בכבוד. טוב לכבוד מרן שליטה. יש לי שאלה לכבוד הרב שהיא מורכבת ממספר חלקים. וזה בנוגע לברית המילה שמתבצעת בשנים האחרונות על ידי רופאים ומוהלים שמפורסמים על ידי הצוות שם. מרכז זה בשרון. בהתחלה אתה חושב שהרופא הזה או המוהל הוא קוסם, ואחרי שאתה בודק אתה רואה את כל הדברים. אז רציתי ראשית, מה שהם עושים, הם לוקחים את הילד למספר דקות לצד בלי העיניים של המצלמות או המשפחה, ומזריקים לו זריקת הרדמה, והאם זה מותר על פי ההלכה. דבר נוסף, אחרי שהם נותנים את ההרדמה אחרי מספר דקות, הם משתמשים עם מכשיר שהבנתי שהשם שלו קנם, והמיוחד בו שלא רואים דם. ולא רק זה, הם מכסים בחיתול כאילו הכל טוב ויפה. ומה שקורה גם, שאתה רואה שבזמן החיתוך שהרופא הזה חותך, לא, הילד לא בוכה שום דבר, אבל כשפג ההרדמה הוא בוכה יותר מדי. ולא רק זה, יש פעמים רבות שעושים את זה בלילה, שואלים אותם, הרי אתם, אנחנו רגילים לעשות ביום, אומרים להם שזה רופא, זה הכל מותר. ויותר מזה, כשאתה בא לשלם, שואל כמה זה, לוקחים לך בין 1,000 ל-2,000 שקל. עכשיו, אני דיברתי עם דוקטור יוניס, שמנהל אורולוגיה של תינוקות בתל השומר, שהוא אמר לי שמבחינת המומחיות, איזה רופא שלא יהיה, הוא אומר, כולל אותו, לא עושה את הברית יותר טוב מאשר מוהל. עכשיו, כל השאלות האלה רב, מה הדין מבחינה הלכתית? אסור להקשות, אבל נשאר שאלה. כתוב, ויראה השם לאברהם, אומר ראשי לבקר את החולה. למה? שיום שלישי למילתו היה. עוד בזמנם היה חומר הרדמה, מחשים שהיום המצאו את זה, או בזמן הגמרא, בזמן המשנה, כתוב, מדם נחתוך את היד שלו, ושמים לו הרדמה באותו מקום, וחותכים, יש הרבה. כלומר, הרדמה זה כבר היה מאז. אדם אברהם אבינו זקן, ועשה ברית מילה, והיה כואב לו, ביום השלישי לא יכול ללכת, והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, ושלח לו מלאך רפאל, יעשה הרדמה. אלא, אמרו המפרשים שהתינוק בוכה בזמן הברית מילה, זה הזמן הטוב ביותר לאדם לבקש מה שרוצה לבקש. פרנסה, רפואה שלמה, למה זה הבכי לשמע. בשם קיום המצווה, ממש הבכי הזה. אבל לאנשים מבוגרים, זה מסוכן לעשות להם בלי הרדמה, זה דבר אחר. זה מתירים לעשות להם את זה בהרדמה. או יש כנתוב בפי השאלה, רופאים באזור המרכז. אסור להוציא לעז על כל הרופאים, ואסור להוציא לעז על כל אזור המרכז. אלא יש רופאים כאלה ויש כאלה, שלוקחים את הילד הצידה, לא, תחבושת, משהו, שם בצד,
דוקרים אותו בזריקת הרדמה. אחר כך מביאים אותו ומלאים אותו והתינוק לא בוכה, אז הנה, הוא מל מהר, זריז. היה מוהל על השלום חכם יעקב ששון, זה היה מוהל. היה זריז במילה, והיו אומרים, כתוב לילדים, אתה אורה ושמחה וששון, ששון, זה מילה, היו אומרים על יעקב ששון, זה היה עושה את זה. אז בכל כסף שהיה מקבל מהברית, היה כל נותן צדקה, הכל. לא היה מבקש אפה, והיה זריז במצווה הזאת. אז לכן לא צריכים להשתמש בחומר הרדמה, רק אדם מבוגר, כדי שלא יהיה לו נזק, זה מותר. וכעת, לפני שאנחנו עוברים לשואל השני, ברצוני להודיע כי בעזרת השם יתקיים מעמד גדול בעיר בת ים ביום רביעי כ"ו באייר בשעה 19:00 במעמד מורנו ורבנו הראשון לציון שליטה ובמעמד רב בית הכנסת וראש מוסדות אורות התורה ובמעמד הרב זלמן ברוך מלמד ראש ישיבת בית אל ורב היישוב וכן רבנים אישי ציבור. אנחנו גם רוצים להודיע שהשיעור היום בחסות היכל שלמה אשר בירושלים. וכעת אנו עוברים לשואל השני. השואל השני הוא מאלעד, שמואל עמרוסי, בכבוד. אני רציתי בבקשה לשאול את הרב לגבי מדיח כלים, המדיחים שיש היום, המדיחים היותר מודרניים שיש בהם שני תאים, האם אפשר לעשות הדחה של הכלים בשרים וחלבים כאשר בוחרים, נניח שתא העליון זה תא חלבי תמיד ותא תחתון הוא תא בשרי, האם אפשר לעשות את הדחת הכלים תמיד לעשות אותם ביחד? ואם כן או לא, אז מה האפשרויות השונות שכן אפשר לתמרן בין בשרי לחלבי? תודה רבה. שלום רב. מכונה של שטיפת כלים, אין לה שני תאים. יש להם מדפים. אז אם אתה שם למטה חלב, סיר או צלחת או מזדק חלבי, ומעליה בשר, אז ברגע שמתחמם הבשר והחלב מתחממים באחד, אז הסיר החלבי והסיר הבשרי והמדיח כלים לכולם נעזרו. מולדעת הרב, הרב שלום רבי יעקב מסופי, אסורים בהנאה כבר, כולם. אנחנו אומרים, מכיוון שיש שם סבון וביחד, מכינים להגעיל את, את הכלים פעם שנייה. אבל אם יש שם סוכיות או חרסינה, גמרנו. אבל אם אדם לקח צלחת חלבית והשתמל, אכל בה ושתף אותה, הוציא את כל האוכל החלבי ממנה, וכן לקח את הצלחת הבשרית, שתף אותה והוריד כל השומן ממנה, שם אותה בתוך מדיח כלים, אז לא טוב עשה, הכלים לא נאסרו, אבל המדיח כלים הזה, אחרי שהוציא את הכלים האלה, חייב להשתמש בו להרתיח מים חמים, ולהשתמש בו על ריק, שיהיה הדחה של, של המדיח כלים. ועל כן, אדם עוד מאוד צריך לזהר, בבשר וחלב יש הרבה חומרות. אין לך דבר חמור כמו בשר וחלב. למה? בכל האיסורים, חוס מעורלה, הוא לא אסור בהנאה. בבשר וחלב, אסור בהנאה. בכל האיסורים, אם אדם לקח, לא רוצה להזכיר, דבר אחר, ובישל אותו, אבון לא עשה. אדם לקח בשר וחלב, וזרק אותו, בישל את הבשר וחלב, עבר עשו. לכן מאוד מאוד צריכים לזהר ב... היה, הזכרתי כמה פעמים, היה עליו שלום חכם יעקב מוספי, היה אומר, שאותם שיש להם שני כיורים ויש להם בצינור אחד למטה, אז אסור. למה? אתה רוחת חלב, מים חמים, רוחת בשר ומים חמים, למטה נפגשים שניהם ביחד בחמים, אז זה כבר אסור בהנאה. אנחנו אומרים למטה מלוכלך, זה לשווה כלום, כל מיני קולות יש בדבר הזה. אבל יש משהו מאוד מעניין ברמב״ם. אם אדם, לדוגמה, לקח, משוגע, לקח בשר טרף, שפך עליו נפט,
אכל אותו. משוגע, אומרים עליו משוגע, לא מלכים אותו, כלום. אדם לקח בשר וחלב ובישל אותם, וספח עליהם נפט, ואכל אותם לוקה. זה נפט וזה נפט. אלא בשר וחלב, ברגע שהתבשלו מאסורים בהנאה, אתה שופך עליהם, אתה לא יכול להפקיע את האיסור הנאה מהם. כמה שדבר הזה חמור. ולפי הקבלה, הבשר וחלב זה חמור מאוד, מכיוון שזה דין וזה רחמים. ובלי נדר, בשבוע הבא, ברוך נותן חיים, אנחנו נגיד חלק מהלכות בשר וחלב לפני שבועות. כבר שרגילים לאכול מחיי חלב בשבועות, השבוע הבא נדבר גם על הלכות עירוב תבשילין, וגם על הלכות בשר וחלב, וגם בלי נדר נדבר, אדם שלא ישן כל הלילה בבוקר, מה מברך, אדם שישן חצי לילה, מה מברך, אם הוא ספרדים או אשכנזים, הוא כמו דעת חב"ד, או כמו דעת הרב משנה ברורה, בלי נדר בשבוע הבא, ברוך נותן חיים לומר את הדבר הזה. ויהי רצון שאנחנו נזכה, לקבלת התורה ולהערת התורה ונזכה ואני זאת בלתי ובא לציון גואל במהרה בימינו אמן. תפילת ערבית לבית בבית הדבש.